אני מאור לסטר, סטודנט שנה ג' במחלקה לקולנוע במדרשה לאומנויות בבית ברל. בחרתי במחלקה לקולנוע בבית ברל כי אהבתי פה מאוד את האווירה, מרגיש לי מאוד בבית, הרגיש לי מאוד מחבק, הרגיש לי מאוד עוזר, וזה גם נכון, אני מרגיש את זה כאן עכשיו שאני בשנה ג', אני מרגיש עדיין את האווירה הזאת, גם בין הסטודנטים החברים, גם עם המרצים שמשתדלים לעזור ולסייע תמיד. העיסוק של המרצים בתעשייה, תוך כדי שהם מלמדים אותנו, בא לידי ביטוי בשיעורים שהם יכולים להביא דוגמאות מהחיים, חיי היום-יום, דברים שאנחנו מכירים מבחוץ, ולשלב אותם בשיעורים. החלום שלי הוא להיות במאי, יוצר, כותב, מתקדם לשם בעזרת זה שאני לומד קולנוע, ומנסה ליצור בעצמי כמה שאני יכול.